שלום לכולם, כאן שי לירון, והיום אני הולך לעשות לכם סרטון בעצם על כל הדברים שהייתם צריכים לדעת מהעדכון החדש. אז כמובן שאני לא אחזור על אותם הדברים שאמרתי בסרטון הקודם. בעצם מי שרוצה מוזמן ללכת ולצפות גם בו. ואני הולך לדבר איתכם בעיקר על האפשרויות של היאכט של היאכטה ועל איך מפעילים בעצם ארגון VIP. אז תנו לי להגיע לספינה ומיד נתחיל. אז כן, כמו שאתם יכולים לראות, הצבתי מחדש את היאכטה וזה הדבר הראשון שאני רוצה לדבר איתכם עליו. בעצם אחרי שאתם קונים את היאכטה בפעם הראשונה, אז אתם תוכלו לשנות אותה בהתאם לרצונכם, אבל רוקסטאר יתחשבו בכם. לדוגמה, תראו, יש לי את בעצם את The Aquarius, ואם אני אקח את The Orion, במקום לעלות לי 6 מיליון זה יעלה לי רק 500 אלף בשביל לשנות אותה. ואם אני אחץ Next אני אוכל להוסיף את זה, זה כמובן לא קניתי כלום, אז זה היה לי 750. בלייטס גם שוב פעם אמורים להתחשב בי, אני לא בטוח, רגע תנו לבדוק. לא, האמת שבלייטס אני חושב שהמחירים נשארים אותו דבר, אבל ואולי גם בצבעים, אני לא בטוח ב-100%, אבל בעיקרון ביאכטה עצמה, כמו שאתם רואים, זה יעלה לי פחות מתוך התחשבות בזה כשכבר יש לי יאכטה. עוד דבר, זה ב-The Orion אתם לא תקבלו מסוק. זאת היאכטה הכי זונה, שעולה 6 מיליון, אלא אם כן קניתם כבר יאכטה, ואתם לא תקבלו במסוק, אז כל מי שרוצה מסוק, לא לקנות אותה. ב-The Pisces, אז או משהו כזה, אתם תקבלו את הסוויפט, וב-The Aquarium אתם תקבלו את היאכטה שגם לי, את המסוק שגם לי יש. אז הדבר הבא בעצם הוא באפשרויות ה-VIP. אז אם אתם תלכו לפה, יש לכם Secure Serve. אם אתם תלחצו על זה, אתם יכולים לעשות Looking for Job, Looking for Work, ואתם בעצם תופיעו ל-VIP שנמצאים אצלכם בסרבר, בעצם כאנשים שרוצים את העבודה, כשהם ירצו לסחור בודיגארד. אבל אם אתם רוצים בעצם להפוך ל-VIP, אתם רק לוחצים Register as VIP. עכשיו, במידה ואתם תצאו, אתם בוחרים עכשיו שם, אתם לא יכולים לראות את זה כי זה לא מקליט, אבל אני לדוגמה אקרא לארגון שלי עכשיו 1, 2, 3, זה לא ממש מעניין אותי. אז כן, אז אני VIP מ-1, 2, 3. ככה, עכשיו זה יופיע לכם פה ויש לכם Air Bodyguards. זה בעצם אתם צריכים להיות בסרבר בשביל לסחור אנשים, ואחר כך אתם יכולים לקבוע כל מיני תלבושות לצוותים שלכם, שבעצם בתלבושות האלה אתם יכולים אתם יכולים והצוותים שלכם יכולים ללבוש תלבושות מיוחדות כמו חיילים של המשחק ודברים כאלה. לפי מה שהבנתי אי אפשר לשמור אותם, אז בסה. מנג'מנט, אני לא ממש בטוח, ארגונייז ניים אפשר לשנות אותו, סטייל, זה בדיוק מה שאמרתי. יש לכם פה כל מיני סטיילס. הקטע הוא שבניגוד ל... כאילו אתם והבודיגארד שלכם תקבלו שני תלבושות שונות, וזה נותן לכם אפשרות ללבוש לדוגמה בודי ארמור פה, ואני יודע שאם תיקחו את התלבושת הזאת אז כל הבודיגארד שלכם יראו כמו חיילים. אז כן, זה הדבר הראשון. Friendly Fire, זה בעצם אתם יכולים לעשות אוף, וזה בעצם יכול לעזור לכם בקרבות רחוב כשאתם חברים שלכם נגד חברים אחרים, אז אתם יכולים לעשות Friendly Fire אוף, ואז אתם לא תראו במי שאיתכם בקבוצה. למי שלא יודע, טים כזה של Organization יכול להיות רק בעצם, איך קוראים לזה? רק עד 4 שחקנים. את זה אני לא חושב, אני לא ממש יודע מה עושים פה. VIP Work, יש כל מיני,
אני לא יכול לקחת אותם בעצם את העבודות, כי כמו שרשום אני לא יכול לקחת אותם מהיאכטה. VIP challenge, אני צריך bodyguard בשבילהם, VIP abilities, drop ammo, drop bullet shark, drop armor, turret limo, butter, לא לא לא. קיצר, יש כל מיני יכולות, אפשר לעבור על זה ולבדוק את זה לעומק, אבל אני לא אכנס לזה. הריסטייר, זה בעצם לסיים את תפקידי כ-VIP. עכשיו, חשוב מאוד שתדעו שהפעם הבאה שתוכלו להיכנס בעצם לתפקיד VIP יהיה רק בעוד 12 שעות. אז כן, עכשיו למשך 12 שעות אני לא אוכל להיות VIP. הדבר השני שאני נורא רציתי לדבר איתכם עליו היום זה היאכט סרוויס. בעצם, סאונדורם, כן, אתם יכולים להפעיל את האורב של היאכטה, ויאכט דפנסס. בעצם, אני לא יודע אם עוד שמתם לב, אני מקווה מאוד שכבר שמתם לב, אבל אני אלך לשם כדי להראות לכם את זה. מפה אני יכול לעלות? לא, אני אצטרך לרדת קומה. אז בעצם ליאכטה יש קאנונס על הגג ויורה טילים על כלים שבעצם מתקרבים לאזור של היאכטה שלכם, ואם אתם תעשו על זה און, שנייה אחת, לא פה, אם אתם תפעילו את זה אז בעצם הם יהיו פעילים. עכשיו אתם יכולים לבחור פה על מי לא תירה, אז אני יכול לדוגמה לעשות שרק מי שבארגון שלי זה לא יירה עליו, ויאכט וייקל אקסס, זאת אומרת כל אופנועי ים והסירות שיש למטה או המסוק שלי, אני יכול לעשות קרו אנד פרנדס או רק הארגוניזיישן שלי, ויאכט אקסס אבריואן, אני אעשה גם ארגוניזיישן, והוטאב קלותין, סווימוור, זה בעצם בגדי ים. עכשיו אני לא יודע מה זה כל כך קורה, אבל אני אשאר את זה בגדי ים, אולי זה נותן לך כאילו לשחות עם הבגדים הרגילים שלכם. Well, yacht defense is set on, אני לא יכול ליצור פה, לפתוח פה, איך קוראים זה, נשקים בגלל שהיאכטה עם defenses, אבל אתם יכולים לראות, הנה הקאנון שלי, וזה בעצם יורה את הטילים, יש פה עוד כמה על גג היאכטה, והקטע הוא כזה, בגלל שהדפנס על און ואני לא יכול להוציא נשק, גם הסנייפרים מהחוף לא יכולים להרוג אותי, אני בעצם בסוג של פאסיב מוד שכלום לא, שהסנייפרים מהחוף לא יכולים להרוג אותי, לא יכולים להרוג אותי ביריות, אני לא בטוח לגבי פיצוצים, אני חושב שלא יכולים להרוג אותי בכללי, אז זה די מגניב. עכשיו אז זהו, כן, אפשר להתחבות פה ביאכטה שלכם או סתם לשים את זה כדי שלא יעצבנו אתכם כשאתם ביאכטה, וזה יהיה די מגניב. בעצם גם כל מי שיעלה ליאכטה לא יוכל לכוון את הנשקים שלו ולראות איתם, ככה הם בעצם דאגו להכל. עכשיו אני רק רוצה להעביר לכם עוד שיפוץ שקניתי היום, קניתי בעצם את השאפטר V12. אני רוצה להראות לכם את השיפוץ שלה ואז עוד משהו מסקרן אחד בה, אז כדאי להישאר עד הסוף כי אתם תופתעו ממה שיש לי להראות מיד אחרי השיפוץ.
אז לפני שמסיימים את הסרטון הזה, אני רוצה להראות לכם את הקטעים הבאים. בעצם מה שאתם רואים פה זה את השאפטר V12, שזאת בעצם המכונית שיפצתי עכשיו, בעצם כמעט עוקפת את ה-T20. רואים שההצעה שלה יותר טובה, אבל בחלקים מסוימים היא אשכרה כמעט עוקפת את ה-T20, ואם לא היה שם טראפיק או שהיינו יכולים להכניס את שניהם לאותו מרוץ, גם את ה-T20 וגם את השאפטר V12, היינו באמת אשכרה יכולים לראות את השאפטר עוקפת את ה-T20, שזה כבוד. עכשיו, למה לא יכולנו להכניס אותה את המכוניות האלה לאותה מרוץ? בגלל שהשאפטר V12 היא מקטגוריית ספורט וה-T20 היא מקטגוריית סופר. החלק הכי מגניב בשאפטר V זה שבעצם אפשר לקנות אותה בגרסת ארמורד, שתשרוד לכם שני פיצוצים, והזכוכיות שלה עמידות בפני מספר מסוים של יריות, ככה שמבחינת גטאווי היא מצוינת. הדבר השני שרציתי להגיד זה בעצם שהיום, היום יום ראשון, קבעתי לצלם עם מישהו, סגרנו על או ב-5 או ב-6. ב-5 לא אוכלתי, אבל ב-6 התחברתי לסקייפ, וכל מה שעשיתי זה פשוט חיכיתי שהוא יכתוב לי שהוא רוצה. ב-6:30 בעצם הלכתי כבר לערוך את הסרטון הזה. אז למה אני מספר לכם את זה? אתם צריכים לבוא ולשלוח לי את ההודעה, אני לא אמור לרדוף אחריכם. ובעצם יצא שבזבזתי חצי שעה בלחכות למישהו שבחר לא להגיע. מלא אם בחמש שהוא היה שולח לי הודעה של למה אני לא פה, אבל עצם זה שקבענו גם אולי ב-6, אולי ב-5, והוא גם לא שלח לי הודעה ב-5 על מתי מצלמים ולמה אני לא מחובר. אז זאת אחריות שלכם, אם אתם לא מתכוונים להשתמש בזה כמו שצריך, אל תשתמשו. אגב, במי שזה מדובר, אם אתה צופה בסרטון הזה, דבר איתי בסקייפ כדי לקבוע מועד חדש לצילום. אז תודה רבה שצפיתם. סוף סוף סיימתי עם כל הדברים שרציתי להעביר לכם על ה-DLC. זה לקח ממני 3 סרטונים, אבל אני מאמין שעכשיו יש בערוץ שלי את כל מה שצריך על ה-DLC, כדי שהצופים, שזה בעצם אתם, יוכלו לדעת את כל מה שצריך לדעת על ה-DLC הזה ואת כל מה שקורה סביבו. אם יש לכם עוד שאלות, אני זמין בסקייפ, אני עונה כמה שיותר מהר. ובכללי, לא רק לגבי GTA, אני עונה על הכל, כל מה שאני יכול, כל עוד זה בגדר הטעם הטוב, אתם יודעים. אתם יכולים גם לשאול אנשים, טוב, אתם ממש יכולים לשאול אנשים שאני מדבר איתם באופן קבוע, כי אתם יודעים, פרטיות, אני לא יכול לתת לכם את הסקייפ שלהם. אבל זהו. אם אתם מכירים מישהו שמדבר איתי, אתם יכולים לשאול אותו, אני מגיב בשנייה שאני רואה את זה, באמת אם יש לי זמן. לפעמים אני רואה שיש התראות, אבל אני באמצע משהו ואני לא מגיב. אז בפעם הרביעית, חמישית, כמה פעמים כבר אמרתי את זה. אז תודה רבה שצפיתם חברים. אני הייתי שי לירון, לייק וסאב, אם אהבתם ואם אתם עוד לא נרשמתם, אז למה אתם מחכים? תגובה עם רגשות על העדכון, על הסרטון, על איך שאני מעביר את הסרטון, יהיה מעולה גם כן. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי שי לירון, כמו בפעם השישית כבר, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.